בסדר אחינו ונחקור בנשו אליך כי מנחה פשוטה שבים אליך בחולם רחמך רבים בנו לפניך דלתיך דפקנו רחום וחנון ולפניך מלכנו רקם אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחנה יבוא אליך רוחו הנשמה לך והגוף בעולם הנשמה לך והגוף בעולם הנשמה לך והגוף בעולם אתה נועל שמך בעבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהד בושתו במעשינו אלינו פלהשים אלינו משובותינו אותנו עם אבותינו מנו מה לפניך נו אלוהינו כל חד לבטרים כל דבר נעלה ממך אם אבוננו אנו בנו אם אבונו תשמור יא ימיך סליחה ימיך מכל חיים לא עשית כותינו אנחנו מפילים תחנו לפניך רחמך רבים אדוני שמע אדוני סלחה אנו לא יקשיב מעשר תאכל למנך לא יקשיב נקרן על לך ועל עמך אשיבי לא נלך בן השוב נשאמנו ככה שבט יהודה בנוח המובצר כבי שעות חייבות ובנים חכון בפן בני אין לסחור נעד חן השאר אלמי ונגיע חברנו איזה המסר חדי שער ימינו בגלות ישר חברנו איך הבאסו להם כן, צד נחתם גלם בגלל מודם שבקן דרי נשמי מרומים מרו שם הכיסא רחמים ומתנאי בחסידו עולה מרות מרום מרות ראשון ראשון מרות רב טעים מתירה על הפרושם מותר לגמרי כשבורה ותעודה לגמל לכל ויקרא בשם
אדוני בשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא ונחלתם היום אני אביב כל טובי על פניך וקראתי בשם אמנה לפניך וחד נורתי את אשר אחון ולי חמדי את אשר על האחים רחמנה התגלן כאבד אברהם לחימה ידידי הרחמנה התגלן כאבד יצחק עקדה ידידי הרחמנה התגלן כאבד יעקב שלמה ידידי הרחמנה התגלן כאבד משה נביאה ידידי כאן רחמנת כאן כאמן לבין משיחן רחמנת כאן שנותן שלום ומלכן רחמנת זלחת לעמוננו חטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה אבדו באים בכל מעשיהם גיבורים לעמוד בפרץ היו לנו לחומה אחים עד בלחשה תרם כראוך עניתם רחמת למענה יש בתבנים איתה רבוננו עבדנו יש בתבנים עבדנו סאו אמנים נוחות עזבו אותנו מחות עשו גודל לגדל עזבו את משנה חמה בפרצה שוטטנו בארבע פינות שבנו אליך בבושת פנינו שחרר חרץ את יחדנו אין מלב שעושה לחמים מוחל עבודות עמו אמיר יחלה לחטאים עושה סגרו כל מסע ברוח אלא גרו מרוגו של עשרה לכל לנו היום בריא שלוש עשרה כמו שהודעת לאדם
כתוב בתורתן. וילד אדוני בענן, בית יצב. ויקרא בשם אדוני בשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא יום בו בידם ויגיד ישכנו ומיד על המן בהם אם לא זה לבחר אין מלב השם הכיסא רחמים לאם החסים אין המנות המום האם ראשון ראשון אין לבחר הצעים וסיבה לפושים עושה לכם לכולנו היום בריא שלוש עשרה כמו שעודתן הענב מקדם וכן כתוב בתורתך וילד אדוני בענן ויתייצב עמו ויקרא בשם אדוני בשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא יש דעת ישראל שדעוכה ריבונו של עולם
את מדי הרב ועוד כאן הוא בחמורו. סליח, אני לא מדרש שאני אתעונן. שומע מדרש שאני אתעונן. ובעיני לחתו יאותו. יום בלילה לא ישבותו. ובעיני לעשות רבי נכת החשוב. אולי ישמע הכל בכי נורא עלילה יום צחי בלילה ליום הבנים קולי על מישי ומעלי בסלחת העני מזכיר לפני סופי עתידו יודיע לבשעי וזדוני אצלי אדוני אתה תהודי אחריו עוני לא חיסיתי אמרתי עודי עלי ושאל אדוני ואתה נשאת עמון חטאתי שאלה אני אדוני אלו לאבותינו תבוא לפניך תפילתם ותתעלמה כדי מתחינתנו שאנחנו עושה פנים כשהעולם לפניך אדוני אלו לא צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו אנחנו באבותינו חטאתי עודי אחר ואבוני לא חיסיתי אמרתי עודי א' ושאל אדוני ואתה נשאת אבון חטאתי סלע מכסה בשער לא יצליח מודה ועושה בירוחם השם במרח השם חל ואחרות עשו לו בגן ומתנדרו דרותיך גזלנו, גנבנו, גאינו דיבנו דופן בלשון הרע דיבנו אחד בפה ואחד בלב הבינו הרענו אלוהים רעים ביום, עובדנו על ידי מתנועת כבל לילה, והרשענו, ואנו עצמנו לדבר עבירה, זדנו, זדינו אחרי פן ועינינו, חמסנו, חמדנו, תפענו שקו ממאי, עשנו עצות רעות, עד אין חקר, כזבנו, כעסנו, לסנו, נוצסנו, מרדנו, מרינו דבריך, מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש, בשלושה, אנחנו מבקשים, ניאצנו, ניאפנו, נשבענו עכשיו אל השקר, נדענו, לא שילמנו, צרענו, סוררים ומונים, היינו עבינו, עבדנו על מצוות עשר, על מצוות עוד עשר, עבדנו על קשת ומתו בית דין, עבדנו על חילול השם, פשענו, פגענו באות, ברית קודש, צרענו, ציענו אב ואם, כשינו עורב, כקלנו סינות השבע, ורשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחדנו, שיקנו, שיחדנו זה הכל שבתל אבנו משחית לחבל, גם בכנפינו נמצאו דם נמשות, אביונים נקים ונדים עד השוקים אליהם מנחם, לבי לבי אחל אליהם, מאי מאי על הרוגיהם, אוי לשערה, כי גמול ידם יעשה לו, תיעבנו, תעינו ותיעתנו, סלם סודק ומשפטך הטובים לא שווה לנו, וסלם סדיק על כל הבעלינו, ימין הסיבה, אנחנו הרשענו, אנחנו היינו לאבותינו, תבוא לפניך תפילתנו ותתרמת את מחילתנו. שאין אנחנו מזלת בנו שם לפניך, אנחנו היינו לצדקים, אנחנו חתנו, אבל חתנו, אנחנו אמרנו את זה, אשל מכל עם, בושנו, גלה ממנו מסוס, אבל אביין מפרפרם, אבל בעמודת יתנו את הנשמיים, אביין מתנו את זרים כוחנו, יענינו עשקו עמלנו, נתנו עולם עלינו, עבדים אשלו בנו, שאו כבו סבבונו, יחקת ממנו בעבוננו, חיינו כצון ועבדנו, איך נעיז בנינו כשלא בעורפנו, לומר לפניך נועים לאבותינו, צדיקים אנחנו לא חטאנו, אבל חטאנו אנחנו באבותינו, לאדוני אלוהינו, הרחמים והסליחות. לאדוני אלוהינו, הרחמים והסליחות. לנדע שתעלינו חטאת. חטאנו סורנו. סלח לנו יוסרנו. שמא ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. גלגל למעלה, אומרים אדוני אדוננו, נקראו לסעולה, עוני ואומנים. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. המוני מעלה, אומרים אדוני אדוננו, ישראל ישראל טוב וגלתם עוני ואומנים. אדוני הוא אלוהים. כי גדול מעל שמים חזק ומעל שחקים המידה, כי גדול אתה ועושה נפלאות אתה אלוהים לבדיך, שאפוך חמתך אל הגויים, אשר לא ידעו חבר מלוכה לשם שמך. לא קרה, ולבשת שוכה עשינו לנו, לא לנו, לא לנו, לא לנו, כי שוכת נקבות לחזק על המידיך. למה יאמרו הגויים אין אלוהים, ואלוהים השמיים אחד אלוהים בשמיים יענותם בכלים פעמיים חי וקיים מלא רחמים מלא זכיות ולשם יחסה עשה בשמיים בארץ אין מי יאמר לא מה תעשה ואין מי יאמר תפעל כי הכל מעשה ידם אמן.
כל חולי עמך ישראל. מלך של השמיים רגע דוח הקשה. מלך של השמיים שאת שבתנו. מלך של השמיים שאת שלום בינינו. מלך של השמיים שאת שבה בעבי עודנו. מלך של השמיים תן שלום בארץ. מלך של השמיים תן שבה בעולם. מלך של השמיים תן שלום במחות. מלך של השמיים תן תן אותו בחבים גם בארץ. מלך של השמיים תן זר עזרה ולחם לאוכל. מלך של השמיים תן לכם לפי עטף. מלך של השמיים תן כבר תפייתם כתוב בפניך. מלך של השמיים עושים הרבה טובה. אמן. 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 גביל כוח, חופש בלשע, מלכם מלאכם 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 מלאכים, אני נורא ונשגב, מסובך נופלים, עוזר דלים, אני פודה ומסין, אני מסדיק ומסדיק, אני קורא בכל קוראב, נורא וניסה, שוכן שחקים, אני לא תומך דמימי, אני מגן דוד, ענינו.
אדון סיכון בוחד לבמות גולי עמוקות דומת צדקות אתנו לפניך אחם עלינו אדון בנגלעות בעתים בנחמות סלמן שמח מסתם שכנך אמן אללה סלמן שמח חוץ על סלמן אללה סלמן זכתם עמך אללה סלמן נקבול עמך סלמן נקבול סמר עמך אללה סלמן נאמן בכל ביתך אללה סלמן כמרח ותומך אללה סלמן זכות עשיר צדיקך אללה סלמן זכין אל שמך אללה סלמן דוד נעים זמירותך אללה סלמן מלך שלמה בנה בשמך אללה סלמן הרוגים וצרופים על יחון קדושת שמך אללה סלמן שמך חוסה סלמן סלמן שמך סלמן המיתך סלמן ביתך סלמן גודלך סלמן דתך סלמן דנה סלמן ביהודה סלמן זכרה סלמן חסדך הסלמן תובך, הסלמן יושך, הסלמן כמודך, הסלמן למודך, הסלמן מלכותך, הסלמן נצחך, הסלמן סעודך, הסלמן עוזך, הסלמן פרח, הסלמן סתגדך, הסלמן קדושתך, הסלמן נחמנותך, הסלמן שכינתך, הסלמן תולדתך, הסלמן אברהם יצחק וישראל ויעקב, הסלמן משה ואהרן, הסלמן דוד שלמה, הסלמן ירושלים מן הקודש, הסלמן ציון משכן כבודך, הסלמן חורבן ביתך, הסלמן שירותך הלך, הסלמן ישראל עניים, הסלמן ישראל הדלים, הסלמן ישראל שירים בצרות, הסלמן יתומים באלמנות, הסלמן קש עדיין, הסלמן גמולי חלם, הסלמן תינוקו של בית רבן, שלא אחד, הוא עשה למענם ולמעננו, עשה למענם ראשינו, ראשינו ועננו היום, כל יום ויום בתפילתנו, גדילתנו. אתה, תענה לעניין, תענה לעשיקים, תענה לבם, תענה לשפלי דעתם, תענה מכיכי רוחם, תענה לברם אביב בער המוריין, תענה לצחק על גבי מטבחם, תענה לעקו בביתן, תענה לעשה בבית הסירם, תענה משים על המותן, תענה תענה לאור במחתן, תענה לפתחה בשיטים, תענה ליהושע בגלגל, תענה לעלי ברמה, תענה לשמואל במספר, תענה לבן שלמה בנו בירושלים, תענה לאליהו בהכרמל, תענה ל...
ليل شابي ريحه لعن الحسك يا بحلوته لعن اللي هنا بمعدك لحن اللي مش عارف عصايا بجوع يدون نوايا كده تام لعن اللي تاني بجوع بجبال عريبة تام لعن اللي مولي خبي استمش شانا بيرا لعن اللي عزابة جولا لعن اللي حوجيبة معاقل لعن اللي حسن اللي بخل دار بيدان لعن اللي حمانا شزيب حمانا بيرو حمانا يتمنى الحميم الحمى علينا لعن كل انشي بيتانا על כל סייל החנה מי חשוכל אם רב גינה בדין שמח רבה אם אפס רובה כן אוהל שכן אם נכן ענן עובדה כי על כן נכן עובדה כן אם לא תכיר וצדקו לבניך נזכיר כך נבן יקיר נכן עובדה כן לנער הקדישו בנפשו וגשורה בנפשו היתרו בארצי ואישו יחיד וקל קצה ויענה ואמר אבי הנה שעצי נביא ושיבו מלאבי לו והיה עד היום אלו בני אלוהים יראה לו ומצוותיך שלהם נזהרים ואחריך לא מהללים חשוב ועליכו דימרים ואהבו את אל אולם יענו עצי אולי יחבא וכן אולם נושא אבי אותי גרקם סדעה סן ולמה ולתך סן יחפש ונקסור לבי הרבה והיא לא לחסוף אם תמנע אין איסור וזה לא נקסור ידע ואגלב הקרן בחרבו על הפקרן לסומר עצי משקל אין יש המסדה הפתוקה שבא פשט מנה ואביב ניגש אלה לשוחד רושם בעלם ולמה לתך סן אשר עשה, אבל בנו לא חזה וליבו אל כפיים נסה. קרא בני חי ומי שחר, אמור בנך נבחה מני אל החר. עשר דרך. על נפי השכרתו, תיקון כאי תעדו ודעלה לך תמורתו. זיכרו לבניך בשחר. בוריך הבאים לקרוא בשר הקדה תשקוד ותשקוד בצונך ברחמים תפקוד עולה לגבורתך להקיס לדמים למענך תבדי חרדים לדמים לבקש ללחצך היום משכימים רחמים ומתנהג בחסד ומוחלב על עוד עמו מה בנוח הדעים כבר בושם כבר בסבר רוח כבר הגדולה כבר דרמו 16 תכון לנו היום Yeah.
אז נסיים שום אחרון הפיך, נחם על הרעי עמיך. שום אחרון הפיך, נחם על הרעי עמיך. אל תקסוב על הנה, נדוב על הרעי, אל תזכור המון. אנבא את נעמך כולנו על דינרס, למען שמך נדבר כי שכם עודיך זכור, אל תהפר בריתך איתנו. אם עבוננו אנו בנו נעס, למען שמך גרבו משורותיך חתנו, אדון סלחמן, למען שמנו כתור העדים, אדון נעית אמון הרחמך תקדים, למען אבא מוסלמי כסדים, כי ברכו בהם הכסדים, אבא אתון זכור היום לנו, כי רבו משורות לך חתנו, אדון סלחמן, אם חתנו מבינו לעצון, אדון נגל לנו את הרצון, למען דעת הגול הנקד כצון, ואילו שם כפול לרצון, עקדתו זכור היום לנו, רבו משורותי לך חתנו, אדון סלח לנו, אם מבינו אופן שכה עברה, אדון יתנצה בעתירה, למען תב חזץ עולם ומעילה, אלם במקום מנורה, תומתו אל זכור היום לנו, כי רבו משורות לך חתנו, אדון סלח לנו, אתנו לחלו. חיים טובים שאלו ממך, כי
כי בכל חיים אמר, צדק ואחרי זה עשה עמנו מעל שמח, אנא, אדוני אלוהים עושה ממנו בטל מבטל, כל עמך וישראל בכל מקום שהם דבר, מהחיילה בין הער ובין הער, ושבים וזר, שבים גבר וסרטה מיצר הרע, וכל העם רעים וסר, מאמר. אליך אדוני נשאתי עיני שם אחור בחלומי ולחסדך כשמחה לדעתי וחפה ישראלי ומחלתי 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 אלפמי תוגן המשיענו בחלת מלאגן עבר חטאתי אלוהי ישועתי וגם את דמעתי שימה בנודך וברוגז לכל עוני ומרודי לענה מעודי עד מתי לנגדי תחדש עדך צודים ובהם נלכדים פעם ידידך ישימו לי מצודים ושקר במעידים בלעון יחזדים צור בלעדיך כבודך גר לצור לעמזו ותובכן עצור, תן אני שרידך, לחוצים ברוב דוחק, מהמנתי חק, תכל אברהם ליצחק, לישראל עבדך, מרומים מרומים רחם על הגובים, ועל זר הלחומים נורקים בקורנו ועשנו הילות והרב ושפות איזה חזיתך רוב לעול תצהל ועולם תמהל וכקדם תנהל דגלי גדודך ענת עתירתם צמוכן נפילתם והשבן שבותם מעשה חלדך בדעם לך אומר וכאילם דומה בגלות זה כמל צבעו נדודך צדיק במפעלות, לך נתקנו עלילות, דרנו ממצולות, למען חסדך. קבץ מפוזרים, בחבלי גורים, בלעון עולמי, בעשן הנמל שלו של עבדך שעדיין נזגבת לכל אשר פעלת כמצלילת וצדך בדיך תכפר אבוני כי סברי בחמל כי וכונן את דל
צדקי אלוהי לעובדיך. יצא לנו כלנוך, נגל עלינו המול החמך, אנחנו חיים אצלנו, ועתה לנו היום חולים בצלב, והיום בתפילתנו, ואל תבישנו מסברנו, ואל תכונתו מלפניך, ושמחם עלינו.